טוב, שלום לכולם. אנחנו מתחילים פרק ד' בתניה. כל מי ששומע אותי וכל מי שרוצה להצטרף, אני מתחיל. ועוד יש לכל נפש אלוקית שלושה לבושים שהם מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה. שכשאדם מקיים במעשה כל המצוות המעשיות, ובדיבור הוא עוסק בפירוש כל תרי"ג מצוות והלכותיהן, ובמחשבה הוא משיג כל מה שאפשר לו להשיג בפרדס התורה, הרי כללות תרי"ג אברי נפשו מלובשים בתרי"ג מצוות התורה. זאת אומרת, כאשר האדם, לאדם יש נפש, רוח ונשמה, ויש לו גם כן מחשבה, דיבור ומעשה. המחשבה, דיבור ומעשה הם בעצם לבושים לנפש האלוקית. לנפש ברוך הוא וכאשר האדם עסוק במעשה בקיום המצוות, תרי"ג מצוות, ובדיבור הוא לומד את ההלכות ומברר אותן, ובמחשבה הוא, מנס... הוא משיג כל מה שאפשר לו להשיג בתורה ומצוות, אז הרי שמה שקורה זה שהוא מלובש, מלובש בתרי"ג מצוות התורה. כן? הוא מוסיף כל מה שאפשר לו להשיג בפרדס התורה, הרי כללות תרי"ג איברי נפשו, הנפש שלו, יש תרי"ג איברים בנפש, ותרי"ג איברים ברוח, ותרי"ג איברים בנשמה, אבל כן, אז ברגע שהוא מתעסק במחשבה, דיבור ומעשה, אז הוא מלובש בתרי"ג מצוות התורה. ובפרטות, בחינת חוכמה בינה דעת שבנפשו מלובשות. בהשגת התורה שהוא משיג בפרדס, כפי יכולת השגתו בשורש נפשו למעלה. כן, אז כל אדם יש לו שורש נשמה אחר. כל אדם משיג בהשגת התורה בפרדס, פשט, דרש, רמז וסוד, כפי היכולת שלו להשיג, כפי שורש נשמתו למעלה. ו... ויש את המידות. המידות זה יראה ואהבה. יראת השם, אהבת השם, וענפיהם ותולדותיהם. הן מלובשות בקיום המצוות, במעשה, במעשה ובדיבור. שזה נקרא תלמוד תורה כנגד כולם. אז פה בא לתניה, בא ומסביר לנו, דעו לכם, שורש לכל רמך מצוות עשה, זה אהבת השם. האהבה היא השורש. כן? של כל מצוות עשה. עכשיו, אדם לא יכול אבל לומר, אני אוהב את השם, בלי לקיים את רמ"ח מצוות עשה. צריך להוריד את האהבה שלו עד להוציא אותה מהכוח אל הפועל, עד לכדי מעשה. וכן, ממנה הן נמשכות, נמשכות, רמ"ח מצוות עשה נמשכות מאהבת השם, ובלעדה אין להם קיום אמיתי. בלעדי אהבת השם אין קיום אמיתי ל... רמח מצוות עשה, כי זה הנשמה של רמח מצוות עשה. כי המקיימן באמת, את רמח מצוות עשה, הוא נקרא אוהב את השם וחפץ לדבקה בו באמת. ואי אפשר לדבקה בו באמת, כי אם בקיום רמח פיקודין, רמח מצוות, שהם רמח איברים של המלך, ובעצם כאשר אדם מקיים רמח מצוות עשה, זה כמו איברים של מלך, מלך העולם. כאילו מחבק את המלך. כן? כביכול, כמו שכתוב במקום, כמו שהתבייר במקום אחר. ושוב פעם, כמו שאמרנו לגבי רמ"ח מצוות עשה, אנחנו רואים בדיוק את אותו דבר לגבי שסה מצוות לא תעשה. כן, שזה, שהיראה היא השורש שלהם. היראה היא שורש לשסה מצוות לא תעשה. כי הוא ירא למרוד במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא לא עובר על העבירות דאורייתא, על, על עבירות דרבנן, בגלל שיש לו שסה מצוות לא תעשה, ושסה מצו, מצוות לא תעשה דאורייתא. עכשיו, יש יראה למרוד במלך מלכי המלכים, אבל יש יראה יותר פנימית, שהוא מתבייש, הוא מתבושש מגדולתו למרות עיני כבודו של הקדוש ברוך הוא, לעשות הרע בעיניו. לעשות, לעשות כל תועבת השם אשר שנא, מכיוון שתועבת השם אשר שנא הם הקליפות והסטרא אחא. הניקה שלהם, של הסטרא ראחה, הם דף מהאדם התחתון שנמצא פה למעלה בעולם הזה, זה אחיזתם, זה דווקא במצוות, בשסה מצוות לא תעשה, כאשר אדם עובר עליהם, כאשר אדם חוטא בהם בשסה מצוות לא תעשה, אז יש אחיזה על הקליפות. אז יש שני סוגים של יראה. יראה חיצונית של מתיירא למרוד במלך, הולכי המלכים הקדוש ברוך הוא מפני שהוא מתיירא יראה העונש, ויש מה שנקרא שהוא יראה יותר פנימית שהוא מתבושש מגדולתו למרות עיני קודשו של הקדוש ברוך הוא, עיני כבודו. והנה שלושה לבושים אלו, מחשבה, דיבור ומעשה, כאשר הם מתלבשים בתורה ומצוותיה, כן, שבמעשה הוא עושה את המצוות, בדיבור הוא מדבר, בכל מצוות התורה, ומפרט אותם ולומד אותם את הלכותיהם, קללותיהם ופרטותיהם. ובמחשבה, כשהוא משיג כל מה שהוא יכול להשיג בחוכמה, בינה דעת, חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. למרות שהמחשבה, דיבור ומעשה הם רק הלבושים של הרוח, נפש, נפש רוח ונשמה, עם כל זה, המעלה שלהם, כאשר הם מלובשים בתרי"ג מצוות התורה, היא גדולה יותר, לאין קץ. על מעלת הנפש, רוח ונשמה בעצמם. למה? נכון שבאמת הנפש, רוח, נשמה, אנחנו מדברים על הנשמה, נשמה שנתת בי טהורה היא. אתה עברתה, אתה יצרת, אתה נפחת, אז מקומה הוא גבוה מאוד, הנפש האלוקית היא ממחשבתו, מחוכמתו של הקדוש ברוך הוא. כן? וישראל עלו במחשבה. ממחשבתו של הקדוש ברוך הוא, והמחשבה של הקדוש ברוך הוא, הרי כמו שאומר הרמב״ם, הוא המדע, והוא היודע, והוא הידוע, ולמעשה לית מחשבה, תפיסה בכלל, אי אפשר לתפוס. אז אם כן, הנפש של הנשמה, המקור שלו הוא מקור מאוד גבוה, חלק אלוהו ממעל, שנאמר מאנדן הפך, מתוכן הפך, מתוכיותו, מפנימיותו. אבל כל פנים הם ברואים, לכן אנחנו אומרים, אלוקיי, פסיק. נשמה שנתת בי טהורה, כי אלוקים הוא אלוקות, אבל נשמה היא לא אלוקות, היא בריאה. ולכן זה כמו ההבדל בין עולם האצילות, שעולם האלוקות, לעולם הבריאה, היצירה, האסירה, שזה עול, עולמות הבריאה, עולמות ברואים. יש הבדל בין בורא לנברא. לכן הנשמה היא ברואה. אבל המחשבה, דיבור הוא מעשה של האדם. כאשר הם אחוזים בתרי"ג מצוות התורה ובחוכמה, אז למעשה הקדוש ברוך הוא והתורה כולה חד, קודשא בריך סליחה. כמו שכתוב בזו, אורייתא וקדשה בריחו כולה חדא, אז אם התורה והקדוש ברוך הוא זה אחד, כן? והתורה היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, אז מילא יוצא שהתורה עצמה היא גבוהה, המחשבה, דיבור ומעשה שהם מלאים בתורת השם ובמצוות השם, יותר גבוהים למרות שהם רק הלבושים של הנפש אבל הם עכשיו מלובשים בקדוש ברוך הוא בעצמו כי התורה והקדוש ברוך הוא אחד כי הוא המדע והוא היודע והוא הידוע ולכן מעלתם של המחשבה דיבור ומעשה גבוהים יותר מהנפש והנשמה כאשר הם אחוזים בתורה המצוות כי אורייתא וקוד שבריך הוא כולה חדא כאשר הת... המחשבה מלאה במ... בחוכמת התורה, בפרדס התורה, והדיבור במצוות התורה, והמעשה בקיום המצוות, אז מילא אה, המחשבה דיבור ומעשה גדלה מעלתם אה, יותר מהנפש שמע בעצמם, למרות שהם רק הלבושים שלהם. כמו, כמו שהתבהר ליל בשם הרמב״ם, ואף הקדוש ברוך הוא, נכון, הקדוש ברוך הוא נקרא אין סוף. ולגדולתו אין חקר, ולית מחשבה תפיסה בכלל. וכן, כמו שאומר פתח אליהו, אי אפשר לתפוס את חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. וכן ברצ... כן ברצונו וחוכמתו. כמו שכתוב, החק... אין חקר לתבונתו. וגם כתוב, החקר אלוה תמצא. איך היא, אנחנו יכולים, וכתיב, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם. אז אם כן, איך אנחנו יכולים לתפוס, לית מחשבה תפיסה בכלל. הנה, על כל זה אמרו, במקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ענוותנותו. הקדוש ברוך הוא צמצם, צמצם הקדוש ברוך הוא את רצונו ואת חוכמתו בתרי"ג מצוות התורה ובהלכותיהן, ובצירופי האותיות של התנ״ך, ובדרשותיהן, ובדרשות, באגדות ובמדרשי חכמינו זיכרוננו וברכה. למה הוא צמצם את זה? זאת אומרת, אתה מוצא ענוותנותו? כדי שכל נשמה, או כל רוח, או כל נפש, שבגוף האדם, בעולם הזה, תוכל להשיג אותם בדעתה, ולקיימן כל מה שאפשר לקיים, גם הן במעשה, הן בדיבור, והן במחשבה. על ידי זה, תתלבש בכל עשר הבחינות שבשלושה לבושים אלו. אתם יודעים שהנפש יש בה עשר ספירות. כתר, חוכמה, בינה. חסד גבורה, תפארת נצח, עוד יסוד מלכות. גם הרוח, הכתר שברוח, והחוכמה שברוח, וכן אז זה הדרך. כתר חוכמה, בינה, חסד גבורה, תפארת נצח, עוד יסוד מלכות. גם הנשמה, יש להם עשר בחינות. כתר חוכמה, בינה, חסד גבורה, תפארת נצח, עוד יסוד מלכות. כאשר המחשבה, הדיבור והמעשה, המחשבה הרי מלבישה, היא לבוש לנשמה. והדיבור זה לבוש לרוח. והמעשה הוא לבוש לנפש, הנפשות הפועלות. ולכן כאשר השלושה לבושים האלה מתלבשים, הם מתלבשים בכל עשר הבחינות, עשר הספירות כביכול. ולכן נמשלה התורה למים. למה נמשלה למים? התורה נמשלה למים... שנייה לרגע, יש כאן... התורה נמשלה למים, מסיבה אחת כי היא יורדת ממקום גבוה למקום נמוך. ועוד, שהמים, כשהם יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, הם לא משתנים. ככה תורה היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, שנמצאים בחוכמה דה אצילות וכתר דה אצילות, שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, הכתר דה אצילות, והם יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, אבל הם לא משתנים. זה עדיין נשאר חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. רק הלבושים, של התורה, של חוכמתו ורצונו, משתנים מעולם הבריאה, לעולם היצירה, לעולם העשייה, והולכים ומתגלמים למעשה, עד שמגיעים למצב של שור שנגח את הפרה, וכל מיני הלכות שהן ממש קשורות לענייננו בעולם הזה. אבל זה הלבושים של התורה. עדיין זה נשאר חוכמתו, זה עדיין נשאר רצונו של הקדוש ברוך הוא. ולכן אם שאלה התורה למים, מה, מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, כך התורה ירדה ממקום גב... כבודה, שהיא רצונו וחוכמתו יתברך, ואורייתא וקודשא בריך הוא כולה חד, ולית מחשבה תפיסה בכלל. ומשם נסעה וירדה, מאיפה? מעולם האצילות, מכתר, שזה הרצון האלוקי של האצילות, כתר על ידי האצילות, וחוכמת האצילות, שזה עולם האלוקות. ירדה בסתר המדרגה, וממדרגה למדרגה, בהשתלשלות העולמות, עד שנתלבשה בדברים גשמיים בענייני העולם הזה, של שור שנגח את הפרה וכולי. שהם רוב מצוות התורה, כמו שאנחנו מכירים אותם היום, ככולם והלכותיהן, בצירופי אותיות גשמיות בדיור על ספר, 24 ספרים בתורה הנביאים כתובים. למה? כדי שתהיה כל מחשבה תפיסה בהם, אפילו בחינת דיבור ומעשה. לא רק מחשבה, גם הדיבור ומעשה שהם ירודים יותר מהמחשבה, שגם בהם תהיה תפיסה, שנדע מה לעשות, מה לדבר, כן? מה הדיבור, האלוק... הדיבור האלוקי והמעשה האלוקי. שלמטה ממחשבה, ממדרגת מחשבה. כן, מה למטה ממדרגת מחשבה? הדיבור והמעשה. כדי שתהיה בהם תפיסה, ומתלבשת גם בהם. ומאחר שהתורה והמצוות מלבישים על עשר בחינות הנפש, וכל תרי"ג איבריה מראשה ועד רגלה, הרי כולה שרורה בצרור החיים את השם ממש. למעשה, מה שקורה זה שברגע שה, שהנפש עצמה מלובשת בכל תרי"ג מצוות, התורה, אז למעשה היא מלובשת מכף רגל ועד ראש, והיא מוקפת. באור השם, ממש, שמקיף אותה ומלביש אותה מראשה ועד רגלה. ומילא אור אינסוף מקיף את האדם שמקיים את המצוות. או אדם שמדבר את הדיבורים, דיבורי התורה, אור אינסוף מקיף אותו. כן? כי הקימת שפתיו חשיב המעשה. למעשה, כשאדם מדבר, זה כמו סוג של מעשה. כי כך נפסק להלכה בשולחן ערוך, כן? שעקימת שפתיו חשיב המעשה. כשאדם מדבר, זה, הדיבור הוא גם כן סוג של מעשה. אם אלה אדם מוקף באור אינסוף, כן? על ידי זה שהוא אה, מדבר את הדיבורים של התורה, או, אה, כן, ולומד את התורה, או כאשר הוא מקיים את המצוות. כמו שכתוב, צורי אכסה בו. מי זה צורי? הקדוש ברוך הוא. אכסה בו, אני מתכסה בו. למה מתכסה בו? מתכסה באור אינסוף, שמקיף את האדם. וכתיב, כרצון כצינה רצון תיאטרנו, כמו שאדם מתכסם מפני הצינה, הוא שם מגן עליו כדי שיגן עליו איזו שמיכה או משהו. ככה רצון האלוקי גם כן מאתר את האדם. כצינה רצון תיאטרנו, כאשר האדם שהוא רצונו וחוכמתו יתברך המלובשים בתורתו ומצוותיה. ולכן אמרו חז"ל, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים. בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. מה הסיבה? למה, למה יפה שעה אחת של תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא? כי בעולם הבא, אומר אומר התניא, בעל התניא, כן, אדמו"ר הזקן, כן? שם נהנים מזיו השכינה, כן, שהוא תענוג, תענוג ההשגה, שפתאום משיגים כל מיני השגות למיניהם, כן? זה תענוג ההשגה. אבל אי אפשר לשום נברא בסופו של דבר, אפילו בעליונים, מלאכים, אה, אה, לא משנה, אה, אה, נשמות בעולמות אלוהים. הם לא יכולים להשיג, כי אם איזו הארה מאור השם, שזה נקרא זיו השכינה, זו בחינה מסוימת. אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, לית מחשבה תפיסה בכלל, אי אפשר לתפוס אותו. כי אם כאשר כאן בעולם הזה, אדם מתלבש בתורה ובמצוות, ואז כן, הוא מוקף באור אין סוף. הוא מוקף, כי כן, אם כאשר תפיסה, תפיסה או מתלבשת בתורה ומצוותיה, אזי הוא תפיסה בהן. דווקא בעולם הזה יש אפשרות יותר מאשר בעולמות עליונים, כי שם רק נהנים מזיו השכינה מאיזה השגה, בחינה של השגה, לית מחשבה תפיסה בכלל. אבל כאן, כשאדם מקיים את התורה מצוות הוא מוקף באור אין סוף. כן? אזי היא תפיסה בהם, ומתלבשת בקדוש ברוך הוא ממש. תאורייתא וקדשא בריך הוא, כולה חדה, מפני שהתורה והקדוש ברוך הוא, הכל אחד. מפני שהאדם מלובש בתורה, כי היא מקיפה אותו, כי הוא מקיים את המצוותיה, הוא מדבר את דיבוריה, אז היא מקיפה אותו. ואף שהתורה נתלבשה בדברים תחתונים גשמיים, אוקיי, אז התורה מתלבשת בכל מיני הלכות שהן לכאורה הלכות גשמיות. הרי זה כמחבק את המלך דרך משל, כן? שאין הפרש במעלת התקרבותו ודבקותו במלך בין מחבקו כשהוא לבוש לבוש אחד, לבין שהוא לבוש כמה לבושים. יש מלך, כשהוא לבוש, לבוש כמה לבושים. אם אני מחבק אותו, אני מחבק את המלך? למרות שהוא לבוש כמה לבושים, אני מחבק, מחבק אותו כי המלך בתוך הלבושים הללו. אותו דבר התורה. היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, היא מתלבשת כשהיא יורדת מעולמות תחת עליונים, לעולם האצילות, לעולם הבריאה, לעולם היצירה, לעולם העשייה, היא מתלבשת. אבל זה רק החיצוניות שלה, לבושים שלה. אבל בפנימיות, זה חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. ולכן, זה המלך. ולכן אנחנו מחבקים את המלך בלבושים. וזה לא משנה אם יש לו לבוש אחד או שני לבושים. בסופו של דבר, בתוך הלבושים הללו נמצאה חוכמתו. ורצונו של הקדוש ברוך הוא, זה נמצא, המלך נמצא בפנים. מאחר שגוף המלך בתוכם, וכן אם המלך מחבק, מחבקו בזרועו, המלך מחבק את האדם בזרועו, כן? ימין השם עושה חיל. גם שהיא מלובשת, הזרוע הזאת מלובשת בתוך לבושים, כמו שכתוב, וימינו תחבקני, אז הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו בימינו. כי התורה נקראת ימין, כן, התורה היא נקראת ימין, כן, שהיא ניתנה מימין, שהיא מבחינת חסד ומים, אז לכן, לכן ימינות יחבקני. למרות שהזרוע הזאת היא לבושה בלבושים, אבל הזרוע בפנים, אותו דבר גם כן, המלך בפנימיות התורה ימינות יחבקני. זה הפרק, פרק ד', אנחנו נמשיך. לפרק הבא, פרק ה', hey, ולתוספת באור, בהר היטב לשון תפיסה. מה זה תפיסה? הרי בפתח אליהו, שאנחנו אומרים את תפילת שחרית, אנחנו אומרים גם כן בתפילת מנחה, לפני התפילה, פתח אליהו נביא ואמר, כן, אז הוא אומר, לית מחשבה תפיסה בך כלל. אין תפיסה בב, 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 בבורא עולם, באין סוף. הנה, כל שכל, כשמשכיל, ומשיג בשכלו איזה מושכל, נניח שאני חושב על משהו, על איזושהי ידיעה, ואני משכיל אותה, הרי השכל תופס את המושכל ומקיף אותו בשכלו. אז למעשה נוצר מצב שהידיעה הזאת היא מוקפת על ידי השכל, השכל מקיף אותה. והמושכל, כן, הידיעה, נתפס, כן, ומוקף ומלובש בתוך השכל, ש... שמשיג אותו, שמשיגו ומשכילו. ועוד משהו, וגם השכל מלובש במושכל בשעה שמשיגו ותופסו בשכלו. נמצא שלמעשה כשאני יודע משהו, אז אני בעצם מולבש בו ומלביש אותו. כי אני כאילו בלעתי אותו לתוכי, בתוך השכל, בלעתי אותו לתוך השכל, אז הוא מובלע בתוך השכל, אבל גם השכל... מתלבש בו, כי הוא עסוק בו, הוא מולבש בו, אותה ידיעה. דרך משל, כשאדם מבין ומשיג איזו הלכה במשנה או בגמרא על האשורה, על בוריה, הרי שכלו תופס ומקיף אותה, וגם שכלו מלובש בה באותה שעה. הוא עסוק בה, הוא מלובש בה. והנה, הלכה זו היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, שעלה ברצונו, שכשיטעון ראובן כך וכך, דרך משל, ושמעון יטעון כך וכך, אז יהיה פסק ביניהם כך וכך. ואף אם לא יהיה, ו... לא היה ולא יהיה הדבר, הדבר הזה לעולם, לבוא למשפט על טענות ותביעות אלו, מכל מקום, מאחר שכך עלה ברצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, שאם יטעון זה כך וזה כך, יהיה פסק כך, הרי כשאדם יודע ומסיק בשכלו פסק זה, כהלכה ערוכה, במשנה, או בגמרא או בפוסקים, הרי זה משיג ותופס בשכלו, ומקיף בשכלו ורצ... את רצונו ואת חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, של עת מחשבה תפיסה בכלל. זאת אומרת ככה, נניח למשל, בן סורר ומורה. לא היה, וגם לא יהיה, בן סורר ומורה. אז אם כן, למה כתבה תורה? אז מפרשים המפרשים, יגדיל תורה ויאדיל. אז זה לא משנה אם, אם ההלכה תבואי פעם למשפט או לא. ברגע שאדם לומד אותה, והוא מקיף אותה בשכלו, והוא מוקף בשכלו, כן, הוא מוקף בשכלו על ידי אותה הלכה, הוא מוקף על ידי רצונו של הקדוש ברוך הוא ובחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, הוא מקיף ומוקף באור אין סוף. ו, כן, ו, ו, ו ולמעשה הוא מקיף ומוקף ברצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא. כי אם בהתלבשותם, בהלכות הערוכות לפנינו, כן, וגם שכלו מלובש בהם, והוא ייחוד נפלא שאין ייחוד כמוהו, ולא כערכו, נמצא כלל בגשמיות. להיות לאחדים ומיוחדים ממש מכל צד הפינה. אין, אין אחדות כזאת, כמו להיות מוקף באור אינסוף ומקיף אור אינסוף, מקיף את חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, ומוקף ברצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, אין שום ייחוד כזה בעולם, רק מתנה ניתנה לנו מת בורא עולם, אם ידבר מתנה, מתנה נכליאל, נכליאל במות שניתן מתנה מת בורא עולם, שנוכל להתייחד איתו ולהתאחד בו בייחוד מופלא ועצום שאין ייחוד כמוהו על ידי התורה עצמה. וזאת מעלה יתרה גדולה ונפלאה על אין קץ, אשר במצו... במצוות ידיעת התורה והשגתה. על כל המצוות המעשיות. יש פה דבר אחד יותר בלימוד התורה, ב, ב, בהשגת התורה, בלימוד, ב, בהשגת פרדס חוכמת התורה, בשכל, יותר מאשר בדיבור ובמעשה. למה? כי בדיבור ובמעשה, אז אתה מוקף באורן סוף. אבל במחשבה ובהשגה, אתה מקיף, כי הבנת את זה, ואתה מוקף באורן סוף. זה שני הדברים יחד. נמצא, שבעצם, בואו נבין את זה יותר. כאשר אתה מקיף משהו, כן? זה כמו לחם, לכן התורה נקראת לחם. כי הלחם נכנס פנימה לתוך הגוף האדם, והוא הופך להיות חלק מדמו ובשרו. אז זה כמו לחם, זה מזון. לכן אותו דבר גם כאן, התורה היא בעצם מזון. לכו לחמו בלחמי. וכאשר האדם לומד את נגלות התורה, אז זה כמו לחם, שהוא אוכל את זה, כי זה אור פנימי. הוא גם... אז על ידי לימוד התורה אתה גם מוקף וגם מקיף, כן, על ידי השגת התורה, בשכל, אתה גם מוקף וגם מקיף. מה שאין כן בדיבור ובמעשה אתה רק מוקף, ולכן זה רק לבוש, זה אור מקיף. אבל לימוד התורה עצמו, כן, כשאדם משיג בשכלו, אז הוא בעצם, זה גם לבוש וגם מזון של הנשמות בעולם האמת. זה מה שכותב כאן Uh, בעל התניא הוא כותב uh, שיש מעלה, וזאת מעלה יתרה גדולה ונפלאה על קץ אשר במצוות ידיעת התורה והשגתה על כל המצוות המעשיות. מה המעלה של השגת התורה וידיעתה על המצוות המעשיות? אפילו על מצוות התלויות בדיבור. גם כן, המחשבה יותר גבוהה מזה, מהמצוות שתלויות בדיבור. אפילו על מצוות תלמוד תורה שבדיבור. למה? כי בהשגה בשכל, כי על ידי כל המצוות שבדיבור ובמעשה, הקדוש ברוך הוא מלביש את הנפש ומקיף אותה, מקיף אור השם, כן, אור אינסוף, מראשה ועד רגלה, אבל הוא רק מקיף. ובידיעת התורה, מלבד שהשכל מלובש בחוכמת התורה, כמו בדיבור ובמעשה, יש מעלה יתרה, הנה גם חוכמת השם בקרבו, בתוכו. מה שהשכל משיג ותופס ומקיף בשכלו, מה שאפשר לו לתפוס ולהשיג מידיעת התורה איש כפי שכלו וכוח ידיעתו בהשגתו מפרד... בפשט, דרש, רמז וסוד. לפי שבידיעת התורה, התורה מלובשת בנפש האדם ושכלו ומוקפת בתוכם, לכן נקרא בשם לחם ומזון הנפש, כי כמו שהלחם הגשמי זן את הגוף שהוא מכניס אותו, בתוכו ובקרבו ממש, ונהפך שם להיות דם ובשר כבשרו, ואז יחיה ויתקיים. כך בידיעת התורה, כן, והשגתה בנפש האדם, שלומד אותה היטב בעיון שכלו, עד שנתפסת בשכלו ומתאחדת עמו, והיו אחדים כי הוא מקיף ומוקף, נעשה מזון לנפש וחיים בקרבה. חיי החיים אין סוף ברוך הוא, המלובש בחוכמתו ותורתו שבקרבה. וזהו שכתוב, תורתך בתוך מעי. זה שאומר דוד המלך, תורתך בתוך מעי? מה זה תורתך בתוך מעי? כמו שהלחם בתוך המאיים, והוא הופך להיות הדם והבשר של האדם, כך למעשה התורה היא מזון לנפש רוח ונשמה. פנימה, היא נכנסת פנימה כי אדם מקיף אותה והוא מבין אותה בשכלו, אז זה כמו אוכל. אלא מה? ש... התורה נמשלה ללחם, כאשר אדם לומד את נגלות התורה. כאשר אדם לומד את סודות התורה, היא נמשלה ליין. כן, לכו לחמו בלחמי, נגלות התורה, ושתו ביין מסכתי, זה הינה של תורה, יין בגימטריה שווה סוד. אומר לה, ותורתך בתוך מאי, וכמו שכתוב בעץ חיים שער מ"ד פרק ג', שלבושי הנשמות בגן עדן, זה המצוות. המצוות הם הלבושים בגן עדן. זה אור מקיף, והתורה היא המזון, היא המזון לנשמות שעסקו בעולם הזה, בתורה לשמה, דווקא בתורה לשמה. יכול להיות אדם שהוא אפיקורס, עם מקטורן, עם פייפ, לומד גמרא, לומד תורה ביום שבת, מחלל את השבת ולומד את הגמרא. האם זה גם כן הוא מוקף ומקיף באור אינסוף? התשובה היא ממש לא, מכיוון ש... מכיוון שמדובר על מה זה התורה, אמרנו שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא. הרי כבר אמרה לנו התורה, ראשית חוכמה, יראת השם. והקדוש ברוך הוא יאהיב חוכמה או נותן חוכמה לחכימין. אז למעשה מי שיש בו יראת השם, השם מוסיף לו חוכמה אלוקית. אדם שלומד את הדברים, או יותר מזה, דיברנו על זה שגם חוכמתו וגם רצונו של הקדוש ברוך הוא, אבל אדם שהוא אפיקורס, הוא אפילו לא מאמין שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא. לדעתו זה מעשה ידי אדם, ויותר מזה חוכמה, הוא לא רואה בזה חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, הוא לא רוצה להתחבר. כל העניין הוא, כשאדם בא, מה זה דעת אלוקים? האדם ידע את חווה אשתו, התחבר לחווה אשתו, הזדווג עם חווה אשתו, האדם ידע, ידע את חווה אשתו. אותו דבר גם פה, כשאדם בא להתחבר לדעת אלוקים, אז יש בו, אז, אז באמת הוא יהיה מוקף ומקיף אורן סוף. כשהוא מנתק את זה, הופך את זה לחוכמה חיצונית, כמו חוכמות של אומות העולם, אין בזה מעלה. זה הופך להיות, הוא לא רואה בזה מעלה, הוא לא מוקף ומקיף באורן סוף, הוא לא עושה את זה לשמה, ממילא אין בזה את השראת השכינה ש, של אורן סוף מקיף ומוקף. אז לכן, כמו שאנחנו אומרים, מה כתוב בעץ חיים? שלבושי הנשמות בגן עדן זה המצוות, אבל התורה היא המזון לנשמות שעסקו בעולם הזה, בתורה לשמה. וכמו שכתוב בזוהר, פרשת ויקל, דף ר"י, ולשמה, מה זה לשמה? היינו כדי לקשר נפשו להשם על ידי השגת התורה. איש כפי שכלו, כמו שכתוב בעץ חיים. המזון היא בחינת אור פנימי. והלבושים זה מבחינת אור, אורות מקיפים. לכן המעשים והדיבורים הופכים להיות אורות מקיפים, לבושים. ואילו התורה, חוכמת השגת התורה, הופכת להיות גם מקיפים, כי הוא גם מוכר באונסוף, כמו הדיבורים והמעשים, אבל גם מזון לנפש. לכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שתלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות, לפי שהמצוות הם לבושים לבד. והתורה היא מזון וגם לבוש לנפש המשכלת, שמתלבש בה בעיונה ולימודה, וכל שכן כשמוציא בפיו בדיבור, שהבל הדיבור נעשה, ההבל עצמו נעשה אור מקיף, כמו שכתוב בפרי עץ חיים. עד כאן למדנו שני פרקים בספר התניא של האדמו"ר הזו, כן? כן? פרק, פרק ד' ופרק ה'. בעזרת השם, יום שלישי, נקווה שגם כן נשדר שידור חי ונמשיך הלאה, פרק ו' של עץ חיים, של התניה. <עת> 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 תודה רבה לכם.